שלום, אני יורם מלצר, סופר ומתרגם, בחרתי לכם כמה דברים, בחרתי לפי מה שמצא חן בעיניי, ובתנאי שהעברית לשיפוטי תהיה מובנת לקורא בין ימינו. אז דבר ראשון זה הזאב לפני מותו והשועל, שיר מת י' ל' גורדון. הזאב חלה חוליו אשר ימות בו, ויהי בראותו כי ימיו קרבו, ויחשב דרכו ויאמר אל ליבו. הן אמת כי חטאותי למאוד רבו, כי רעות רבות בימי חיי עשיתי, כי סדום הייתי, לעמורה דמיתי, אך גם מעשות טוב הן לא חדלתי. עוד אזכור היום, עודו נגד עיני, את פגע ביסה נבזה ויחרפני, ואני לא המיטיב וברוחי משלתי. ואני עד, ענה שועל איש המזימה, שבא ויחכה ליציאת הנשמה. זאת הייתה בעצם יום היתקע בגרונך העצם, אשר החסידה הוציאה משמה.